כך נראה אצטדיון טוטו טרנר כמה דקות לפני השריקה למשחק בין הפועל באר שבע לבין מכבי נתניה. הפועל באר שבע נפלה, אבל הצליחה לקום. היא נפלה בשני ההפסדים הרצופים שלה למכבי חיפה ולמכבי תל אביב, והיא הצליחה לקום בשני ניצחונות. השותפה למשחק הערב, מכבי נתניה, שם המשחק אצלה, קבוצה עם יציבות, עם תוצאות יפות, עם הגנה חזקה. רושה ספורי לעבר המסגרת. אז עם כל ההסתודדויות בין ויתור לספורי, כנראה שדני עמוס הקשיב להם. הקשיב. דני עמוס בא מוכן. זכפו טובה של אבו הבית. חזקל מוריד את הכדור. ספורי בתוך הרחבה, פועט לידיים של עמוס. ג'אבר מנסה את הדאבל פאס, מגיע לכדור, שם אותו אביב אברהם, פועט נימה, 1-0 נתניה. התקפה לתפארת של מכבי נתניה, ושער שמגיע לה. וזה שער מענת כדור עם השוער, עם שקט נפשי, עם פריסה. שער אחד היפים שראינו העונה. שער קבוצתי לעילה ולעילה. כפיים לבין עילה ולמכבי נתניה. פשוט ללמוד בבתי הספר. פשוט אדיר, גנדלמן מצטרף, מושך את אבו עביד. אביב אברהם לא באלימות, עם הפס מתחת לגלאזר. ולנתניה מגיע, מגיע, היא הקבוצה היותר מאומנת, היותר שקטה. והקבוצה שמגיעה לה לעלות ליתרון. שכוביץ' מאבד את הכדור, מרמנטיני מרים את הראש, מוסר את הכדור, שכטר, סיבוב, וזה הולך גבוה, בררו. נעתי מיכה זה שבר, תכף נראה. סגירה גדולה דרך אגב של ברקוביץ'. שכטר, ספורי, ועמוס מציל כאן שער, אבל הוא צריך לקום על הרגליים. אין כאן שריקה, באר שבע יכולה להמשיך את ההתקפה. ועכשיו יש שריקה לעבירה. מוסרים לנו שעבר בודק אפשרות לכרטיס אדום. ספורי. עכשיו. וואו, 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 כן. וואו, וואו, זה אפשרות ממשית. זה לא מכוון, אבל שימו לב, הרגל הרבה מעל גובה הקפסוס. האם השופט הולך אל הכיס האחורי? כן, הולך אל הכיס האחורי. ומוציא כרטיס אדום לספורי. ולייבוביץ' שורק לסיום. הפועל באר שבע נכשלת כאן בבית מול מכבי נתניה. מצוינת וטובה, שאני לא כל כך מבין מה עושה במקום השמיני בטבלה.